אהלן חברים, ברוכים הבאים למפגש שאלות ותשובות על תוכנית ביג שוט נו ריסק. איתי נמצא מיקי קץ, מנהל מחלקת הסוחרים של ביג שוט, ואני גיא ברנד. אלו השאלות ששאלתם אותנו הכי הרבה בנוגע לתוכנית ביג שוט נו ריסק. התוכנית בה אנחנו נותנים לכם תיק מסחר לתלמידים על סך $10,000 כוח קנייה. אז אם אתם מתעניינים בתוכנית, אם אתם עדיין מתלבטים ויש לכם שאלות לגבי התוכנית, אספנו עבורכם את כל השאלות שנשאלנו הכי הרבה פעמים ושנראות לנו הכי רלוונטיות עבורכם. מיקי, אתה מוכן? מוכן ומזומן. טוב, אז מיקי, אחת השאלות הכי נשאלות שיש על שוק ההון. שוק ההון זה דבר מסוכן, כן או לא? בתשובה הבסיסית היא ששוק ההון לא מסוכן. צריך כמובן לדעת את כל הנושא של אסטרטגיות מסחר, ניהול סיכונים, תוכנית עבודה מסודרת. כמו בכל מקצוע, מן הסתם לא כולם מצליחים, אבל ברגע שיש לך את הכלים הנכונים, אז אתה יכול בסבירות גבוהה יותר להצליח בכל הסיפור הזה. עכשיו היופי זה שבשנים האחרונות נכנסה הטכנולוגיה, היא מביאה לנו את המעטפת הנכונה, מלווה אותנו בעסקאות שאנחנו מבצעים, ומעבר לזה, שים לב גיא, אתה יכול לבחור האם לסכן $1 בעסקה או לסכן $1,000. כלומר, השליטה היא שלי לפי מה שאתה אומר. בדיוק. טוב, אז מיקי, הבנתי שצריך הרבה מאוד דברים כדי לדעת, לנהל את הסיכון נכון, אסטרטגיות, ויש גם טכנולוגיה שעוזרת לנו, אבל באמת, וגם שאלו אותנו את זה הרבה פעמים, זה נשמע כאילו אתה אף פעם לא מפסיד. כן, אז חלק אינטגרלי מכל המהלך הזה שנקרא מסחר הוא כמובן גם ההפסד. היופי זה שברגע שאנחנו יודעים לנהל את הסיכון, אנחנו נגיע למצב שבסוף החודש ובסוף השנה בעצם אנחנו נרוויח. העניין הוא שזה לא רק הפן השכלי, אלא גם הפן המנטלי. אנחנו כמובן צריכים ללמוד אותו, זה לא קל כל כך לכולם בהתחלה, אבל בשורה התחתונה זה לא קשה יותר מלנהוג ברכב. עד כדי כך. כן. טוב, אז עוד שאלה שנשאלת אין ספור פעמים, מיקי. למה בכלל אני צריך את זה? תשמע, דבר ראשון, יש פה ריגוש מדהים, זה תחום מעניין מאוד, אתם יושבים מול עצמכם במחשב, צריכים לקבל החלטות בזמן אמת, חד משמעית, גם שכלית וגם מנטלית, זה עושה את כל ההבדל. בנוסף לזה, אין תלות באחרים. זה המקצוע היחיד שאתם יכולים לשבת בכל מקום בעולם, לייצר עוד הכנסה נוספת, בלי שיש לכם עוד בוסים או כל אחד אחר מסביב, ספקים או מה שזה לא יהיה. אצלי האמת זה מגיע יותר מכיוון של משחקי מחשב, אני ממש רואה את זה כמו משחק מחשב. אוקיי, שאלה נוספת שהגיעה מכם בבית, גיא, הפעם אליך. מה הסיבה שאנחנו בעצם מחלקים כסף לאנשים ככה סתם? מה ההיגיון מאחורי התוכנית הזאת, נו ריסק? אז מיקי, דבר ראשון, אנחנו מחלקים כסף רק לאנשים מתאימים, וההיגיון הוא היגיון כלכלי לחלוטין. המטרה שלנו לייצר קהילת סוחרים רווחית, שיודעת לייצר רווחים באופן קבוע חודש אחרי חודש. אנחנו בנינו פה מודל כלכלי פר אקסלנס לחלוטין, במטרה למצוא את האנשים שיוכלו לייצר רווחים על הכסף שלנו. מתחילים עם תיק התחלתי של $10,000 כוח קנייה, ומשם הולכים וגדלים ככל שמצליחים לייצר את התוחלת החיובית, והדבר הוא נורא פשוט, לייצר רווח ששנינו חולקים בו, כלומר ששנינו מרוויחים, כאשר הסיכון במקרה הזה הוא עלינו בלבד. טוב גיא, אז השאלה האחרונה הכי חשובה כאן, שאלת המחץ, אם אתה יודע לייצר הרבה סוחרים רווחיים, למה זה בעצם עולה לי כסף? אז מיקי, אני רוצה להתחיל מהסוף. אז אתה, אם אתה סוחר ויש לך טרק רקורד מוצלח ואתה יודע לייצר תוחלת חיובית כל חודש ואתה רוצה לקבל ממני תיק מסחר חינם, בלי לשלם שום דבר, כל מה שאתה צריך לעשות זה להתקשר לשירות הלקוחות של ביג שוט, לקבוע פגישה עם ראש צוות הסוחרים שלנו, שב איתו אחד על אחד, בהנחה שהוא יראה שאתה יודע באמת לסחור, קיבלת מאיתנו את כל התהליך ותיק מסחר עלינו. אבל אם אתה רק בתחילת דרכך, או שכבר עברת מספר קורסים ולא הגעת באמת ליעד שהצבת לעצמך, אתה חייב להבין שכדי שאנחנו נצליח להפוך אותך להיות סוחר רווחי, דרושה השקעה גדולה מאוד, בכוח אדם, בחדר מסחר, במערכות בקרה, בהמון טכנולוגיה שאנחנו גם נותנים לך. הסיפור הזה עולה לא מעט כסף. הרי אין לנו באמת את האפשרות לדעת מראש אם אתה תהיה סוחר רווחי ביום מן הימים, ובאמת נוכל לייצר מודל עסקי שהוא טוב גם לך וגם טוב לנו. התהליך הזה הוא יקר, ואתה לוקח בו חלק קטן בסיכון. עוד דבר אחד שהוא מאוד מאוד חשוב, $3,000 הראשונים שאתה תרוויח על התיק שאנחנו ניתן לך, הולכים אליך במלואם. אנחנו לא מתחלקים על $3,000, וזה למעשה כאילו החזרנו לך את דמי ההכשרה שלך. מאותו רגע אנחנו נתחיל לחלוק את הרווחים 50-50.
אוקיי, זו הזדמנות אכן נדירה, וכמובן השאלה המתבקשת שהגיעה מכם היא איפה הקאץ' כאן? הקאץ' הוא זה שפשוט לא כל אחד מתאים, כמו בכל מקצוע, לא כולם מצליחים ומתאימים לאותו מקצוע. על מנת לקבל מאיתנו חשבון ממומן, אתם צריכים ללמוד לקראת מבחן שאתם עוברים אותו פה אצלנו. אנחנו באמת מאמינים שכל מי שילמד לקראתו יצליח לעבור אותו, ובכלל אם אתם תרצו להיות סוחרים רווחיים, אתם חייבים להבין שמדובר במשמעת, בהתמדה, ברצון ובתשוקה להצליח, ורק כך תוכלו להגיע להישגים. ולמעשה כל מה שדיברנו היום מתחבר לנקודה אחת, והיא החזון שלנו. והחזון הוא פשוט, אנחנו רוצים לגרום לכמה שיותר אנשים בישראל להיות עצמאים מבחינה כלכלית. אנחנו רוצים שאנשים יוכלו לממש את החלומות שלהם דרך מסחר בשוק ההון, בין אם זה מקצוע עיקרי או נוסף. ויחד, כקהילת סוחרים, אנחנו נוכל להפרות אחד את השני, לתת רעיונות למסחר בחדר המסחר, ולהיות קבוצה רווחית. האמת, גיא, שבכל השנים שאני נמצא בעולם המסחר, זו הפעם הראשונה באמת שנתקלתי במודל עסקי שיתופי כזה, וכמו שאתה יודע, אני בתחילת הדרך היה לי לא פשוט, דרך לא קלה בכלל, אבל היום הסוחרים החדשים שמצטרפים פשוט צריכים לקחת את זה לידיים, הם מקבלים בעצם את הכל. טוב חברים, אני מקווה מאוד שנהניתם מהמפגש שלנו וקיבלתם כמובן את התשובות על כל השאלות ששאלתם. עכשיו לתכלס, אם אתם באמת סקרנים לגבי תוכנית ביג שוט נו ריסק, אם אתם רוצים לדעת יותר, לשדרג את החיים שלכם ולהתחיל לסחור בשוק ההון, תוכנית ביג שוט נו ריסק היא בהחלט בשבילכם. אז קדימה רבותיי, אל תפספסו את ההזדמנות, שיהיה לכם בהצלחה. להתראות.